סבבה? לא, הוא חתיכת זבל, הוא חתיכת זבל. באמת סליחה שאתם צריכים להקשיב לדו-שיח הזה, זה לא יקרה המונולוג הזה יותר. באמת שאני איתכם בלייב עכשיו, נכון? דברי כבר! וואי. תקשיבו, היא ביישנית, ואני אומרת לה... שימו לב, עכשיו החלפתי תוכן, תראו איזה יפה. מישהו עשה לך לפתוח את הפה שלך, סבבה? זה מי? וואי. אומייגאד! מה? מי שלח לך הודעה? אני דהם. בואי נדבר קצת. מה זה השיר הזה? די, תשיגי לרחל עליו, יואו, לא תלך להכיל בעמך. שואלים אותנו שאלות ואנחנו לא יודעת בכלל. יואו, נכון. וואי, שירי יצא לך, מה זה טבעי? שואלים אותי באיזה טינט אני משתמשת, קוראים לו? לא ידוע. אינגליש. אבל אני לא מטשטשת בדרך כלל, כי תשתמשי. תודה. מטשטש, ותגידי להם את הטיפ שלך, נו, סתם. אם אתם רוצות לדעת אם הטין טוב, האדום על האצבע. הכי יפה. אימא'לה, תראי מה רשמו לנו. מה רשמו? כאילו? אימא'לה, יונים. אנחנו צוחקות כי זה מצחיק. ממש. מגעילים. גועל נפש. סתם. זה עמלק. מבינה חניות? חרבנו קוביות. מה אתם חושבות? שאתם יכולות להריץ עלינו? יאללה, מי אתם? סתומות. וואי. אימא'לה, למה יורד לי העיניים? אימא'לה,